למה? כי אם אתה היית יודע, אם אתה היית יודע תמיד מראש מה לעשות, אז כבר מראש כבר היית נמצא בעתיד, ואז לא היה לך שום חוויה כאילו של הדרך בעצם. תחשוב על זה רגע. נניח שעכשיו היו נותנים לך מפה, יש הרבה אנשים שהולכים לברר מה יהיה להם בעתיד. כאילו אומר, אני רוצה לגלות מה יהיה לי בעתיד. עכשיו, אבל מה הקטע הטיפשי פה? אם עכשיו נגיד יבואו אליך ויתנו לך מפה מדויקת של כל מה שאמור לקרות לך בעתיד, אבל ברמה של פרטי פרטים, לא ברמה של, טוב, בעוד שנה תתחתן, כאילו ברמה של, ממש, כאילו יסריטו לך את זה. מה יקרה לחיים שלך? החיים שלך ישעממו, כאילו זה כבר לא, זה כבר, אה? זה כבר לא מעניין, כאילו, אז מה הקטע? כאילו אין פה שום, אתה נגיד עכשיו נגיד אתה יוצא עם מישהי, ואז הוא לך תקשיב, אתה בכל מקרה תתחתן איתה ולך שלושה ילדים. אז כאילו אין לך פה, אתה יודע, כאילו אין לך את ה... ואז אתה אומר, טוב, אז לפחות בוא נחשוב על השמות של... אין לך פה כלום, כאילו, אין לך פה, יש לך ודאות מוחלטת, זה לא מעניין. עכשיו, נגיד שאומרים לך, טוב, אתה יודע, איתה אתה תתחתן ויהיה לך שלושה ילדים. אתה אומר, טוב, אז כבר לא מעניין, כבר אני לא צריך... ולא משנה מה יקרה, בכל מקרה אתה תתחתן איתה. אז כבר כל האינטראקציה איתה כאילו... אתה אומר, טוב, אז אני יכול ללכת לטייל, בכל מקרה, בתאריך זה וזה, אני צריך להתחתן איתה.